שלום חברים, היום אנחנו נעשה סרטון של מגיעים בעצם ל-30 כתרים. מי שלא יודע איך אני עושה כזה הרבה כתרים, אני לא כזה טוב. תראו את זה לפי המשחק. פשוט שאני משחק בבליץ רויאל, ואני אראה לכם את הטכניקה שלי. אוקיי? אני אראה לכם את הטכניקה שלי, ואז יכול להיות שגם אתם עושים את זה, יכול להיות שלא. אוקיי, אז היום אנחנו נגיע ל-30 כתרים, אם יתאפשר לי. אני רוצה להרוג את הבן אדם האחרון עם פיקקס. לא נראה לי שאני אצליח, כי אני לא כזה טוב, אבל יכול להיות שאני אצליח. טוב, אז אני נוחת תמיד פה אני נוחת, אז משם אני זורם עם הזון, כאילו כשהזון ילך אני גם הולך. אוקיי, יצא לי את המדליה הזאת, שזה עושה שבעצם תוך כדי שאני יורה וכאלה, היריות שלי ניתנות. אוקיי, אז אני נכנס פה בעצם, בתוך זה. כאן שובר פה את הרצפה. אז יש לי פה בעצם עוד תיבה, ואז יש לי 3 תיבות כאלה. לוקח את כל אלה, עושה פלוט, זה. כל מיני דברים, ושמתי לב שיש, בדיוק נכנסתי בקיר. לפעמים יש פה צ'סטפיק, הנה. אז הנה, אז אני גם בא לפה וזה. אז הוא פשוט זורם והורג אנשים, כאילו. מי שלא יודע איך אני משחק מהטלפון. יכול להיות שבהמשך יש לי כבר מחשב וזה, אבל אין לי. העכבר שלי בקושי מריץ, והמקלדת שלי קשה לשחק איתה, פורטנייט, אז יכול להיות שבקרוב יגיע לי עכבר ומקלדת שבאמת טובים, וזהו, ואז אני אתחיל לשחק מהמחשב. ניסיתי כבר אצל בן דוד שלי וזה, ודי טוב במחשב, יותר טוב במחשב מבטלפון. טוב, יאללה. החלפתי נשק שלא רציתי. הנה, ויאללה. כי הטכניקה שלי זה לפתוח כמה שיותר למות והדברים האלה שנופלים מהשמיים. נכנסתי לזה, הנה. כמה שיותר למות והדברים האלה, לא זוכר איך קוראים לזה, אבל הדברים האלה שנופלים מהשמיים. טוב, התיבות האלה, אני לא כזה טוב על זה, אז לא צריך עוד. יש לי לגים. אוקיי. סבבה. הנה כמה שיותר כאלה גם לפתוח ולמות. אוקיי, הנה, כי יש בזה מדלית ובלמות יש פשוט נשקים טובים. וואי. וואי, טוב.
או שהוא גרוע ואני פשוט גרוע. בואו נלך למים כי אני מקבל חיים במים. אוי לא, לא כל כך סר לי. טוב, יאללה. הנה, אותו תוקפים, אז תקוף אותו גם. שיהיה לו ככה 2 אנשים שתוקפים אותו. נהרוג אותו קדימה, 8 אנשים. בינתיים זה מתקדם טוב. יש לי המון לגים. זה קשה לשחק ככה. הנה. זה פשוט גנב. יאללה, 4 אנשים. 3 אנשים, סבבה. היי רבי. מאיפה ירו בי אבל? הנה. יופי, יאללה. אוקיי. עכשיו פיקקס. אני לא מצליח עם פיקקס, אז לא נורא. בום. טוב, לא הצלחתי עם פיקקס, אבל לא נורא. אני ב-80, סרטיסט אני ב-30 כתרים. קומפליט רויאל פשוט קל לנצח בו, אז אני עושה בו המון כתרים. בא לי לישון. תכתבו לי בתגובות אם אתם אוהבים את החופש הגדול. היום זה היום הראשון לחופש הגדול. בא לי לישון כל היום, אבל גם לא בא לי. לא יודע איך להסביר את זה. בא לי לישון, אבל בא לי גם להיות ער פשוט. אוקיי. בא לי כבר לסיים את כל הבונוסים ולקבל את הסופרמן. מי שלא יודע, אני גם קניתי את הבטל פאס. את הבטל פאס סיימתי ועכשיו אני בבונוסים. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה עוד אתגרים ודברים כאלה. ואם כן, תכתבו לי איזה אתגרים, כאילו, נראה אם תאפשר לי לעשות ומתי תאפשר לי לעשות. כן, אז מחר הפעם חוזר ל-24 שעות. אני אעשה על זה סרטון. אני אנסה לפחות לעשות על זה סרטון. אם יתאפשר לי אני אעשה לכם על זה סרטון. על זה שהפאמפ חוזר וממש לשחק עם הפאמפ אם יתאפשר לנו. רציתי לקחת את כל ה-24 שעות האלה ולשחק כל ה-24 שעות גם ככה לבית ספר אז מי שרוצה שאני אעשה איזה סרטון, תכתבו לי בתגובות, ובכל מקרה, תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאעשה גם סרטון על הסקוויד גיים, ראיתי שיצא. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה לכם על זה גם סרטון. כן, וזהו. ביי.